אתם בטח זוכרים שכל המפגשים של הסמינריון עוסקים בהיבטים שונים של השפעת הטכנולוגיה על השפה החזותית, על התרבות החזותית. בשלושת ההרצאות שראינו עד היום, פגשנו בהתחלה את יהודה נוני, שיוצר שזכה לפרסום בינלאומי בזכות השימוש שלו בטלפון סלולרי כמדיה אומנותית, ואת דוקטור ינאי טויסטר משנקר, שהציג את הרעיון המרכזי בספר האחרון שהוא כתב, ששמו צילום מתככי טורינו למכוניית טיורינג, לפיו הצילום כמדיה מגיע בעשורים האחרונים למלוא מימוש הפוטנציאל הגלום בו בזכות התפתחויות טכנולוגיות. ובמפגש האחרון פגשנו את האומן והמחנך פיטר מלץ, שדן בשינויים שיוצרת המהפכה החזותית והטכנולוגית במחשבה היצירתית של היוצרים ושל התלמידים שלו, ובמשמעויות שנובעות מזה. והיום אנחנו נפגוש אומנית באמת יוצאת דופן, שהיצירה שלה מהווה קשר ממשי ומפגש מרתק בין שתי ישויות, הבינה האנושית והבינה המלאכותית. גלינה בלייך היא בוגרת התואר השני באקדמיה לאומנות על שם שטיגליץ בסן פטרסבורג. היא יוצרת בתחומי הניו מדיה, וידאו דיגיטלי, מציאות מדומה, מציאות רבודה, תלת ממד. היא פועלת מאז שנת 2011 בשיתוף עם האומנית ילנה אני מקווה שאני אומר את השם נכון, סבריקובה, משהו כזה, אוקיי? יחד הם פיתחו את אסטרטגיית Hybrid Neural Network Art, אומנות רשת העצבים ההיברידית, שהיא תסביר לנו עליה, ובה הם חוקרות אפשרויות של שיתוף פעולה יצירתי בין יצורים חיים ובינה מלאכותית. המושג שהן טבעו, העולם הממוקד סימולקרה, שהוא גם הכותרת של המפגש שלנו היום, מתאר את חוויית התקשורת של אדם עם אובייקט זר ושונה שהוא עצמו יצר. בלייך השתתפה ביותר מ-50 תערוכות יחיד ותערוכות קבוצתיות בכל רחבי העולם, ביניהם נורד ארט בגרמניה, תערוכת יחיד בגלריה KZ למציאות מדומה בסן פטרסבורג, סטריט ארט מיוזיאום בסן פטרסבורג, פופ אוסטין בארצות הברית, מיאמי, ארט מיאמי, LA ארט שואו, תערוכת יחיד בגלריה ארט-טקו בצרפת בפריז, ארט שיקגו, המפטון ארט בניו יורק ועוד רבות. אז גלינה, אנחנו מאוד שמחים לארח אותך, והבמה שלך. תודה. תודה נועם, שלום לכולם. ובואו נתחיל, אני אספר היום על הפרויקט האמנותי שלנו, שכמו שנאמר, אנחנו פיתחנו ביחד עם החברה ושותפה שלי, לנה סרבריקובה, האומנית, ואנחנו עובדות משנת 2011 דרך סקייפ. התוכנה הזאת מאפשרת לנו להראות אחת לשנייה את מסכנו ולעבוד בשיטת אונליין, בריאל טיים, מה שנקרא. לפני שאני אראה את התמונות של הפרויקט, רציתי לספר קצת על המגמות וההגדרות של העולם שאנחנו קוראות עולם ממוקד בסימולקרה, ולהבין יותר טוב את היצירות שלנו. אז בואו נתחיל ממש מההתחלה, מבראשית. ובפרשת בראשית כתוב, ויברא השם את אדם בצלמו, בצלם השם ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. אנחנו חיינו עד עכשיו בקונספציה של 7 ימי בריאת העולם. ואפשר להגיד שהיום הגענו למצב שמתחיל יום השמיני. זה נשמע קצת פרובוקטיבי, אבל מה אני מתכוונת ביום השמיני? שביום השמיני האדם בתורו ובצלמו ברא מציאות מלאכותית וירטואלית עם בינה מלאכותית. אנחנו עומדים עכשיו לפני עידן החדש, אפשר להגיד, ובכל פרובוקציה ובדיחה יש חלק מהאמת. וזה קובע את המגמות שאנחנו שמנו בתוך הפרויקט שלנו. פה אספתי מספר תמונות מתולדות אומנות שמתארות שבעידן הקודם בן אדם היה במרכז של יקום,
ואנחנו רואים את הדמות של בן אדם גם ביוון העתיקה, גם באומנות מודרנית, אפילו בנופי טבע יש מצב רוח של בן אדם, וזה מאוד סמלי של עולם האנושי של האדם, וגם טבע דומם, וגם כל התמונות מבוססות על דמות האדם. התמונה של ג'קסון פולק, ורציתי להשוות עם מה שאנחנו רואים במיקרוסקופ אלקטרוני. בזה אני רוצה להגיד שהיום תמונת העולם, תמונה ותפיסה של תודעה שלנו התרחבה מאוד. אנחנו רואים בתוך מיקרוסקופ האלקטרוני עולם שאין בו דמות של אדם בכלל, וגם רואים בטלסקופים אלקטרוניים שמיים שאין שם בן אדם. אז אנחנו מקבלים עכשיו בתודעה שלנו תמונה מאוד רחבה של תמונת העולם. אז אני חושבת שהאומנות משקפת את הרעיונות האלה, ובאומנות המודרנית עכשווית אנחנו רואים שמשהו השתנה. לא תמיד אנחנו מוצאים את הדמות של אדם. עכשיו, מה קורה עם דמות האדם? היא גם השתנתה. מה שנקרא סימולקרה זה מושג של פילוסוף צרפתי מפורסם ז'אן בודריאר, והוא כתב והוא חקר את הבנת הקיום המשותף בין אדם לסימולקרה. סימולקרה הוא מושג שמשמעותו דמיון הוא הגבלה לפי בודריאר. מושג זה הוא חלק משיח פוסט-מודרני, והוא משמש כאמצעי ביטוי חשוב לתיאור המציאות שבה סמלים ומדיה הם חלק בלתי נפרד מאיתנו. אפשר להגיד שהמגמה האקטואלית היום זה שהעולם אנתרופוסנטרי הממוקד בדמות האדם הופך לעולם סימולקרוסנטרי הממוקד בסימולקר. אפילו אנחנו היום חלקי אפשר להגיד סימולקר, מפני שאנחנו גם חלק בלתי נפרד של חיים וירטואליים וגם משתתפים בהם. הזהות הווירטואלית שלנו משתנה. לפעמים היא כזאת ולפעמים היא אחרת בעולם הווירטואלי. וזה גם סמל של מציאות מלאכותית שהיום אנחנו רואים באינטרנט. וזה מאוד חשוב לנו כי הפרויקט שלנו מבוסס דווקא על הרעיון של סימולקרות. פה בשקופית הזאת אתם רואים מה האינטרנט נותן לנו, מה הרשת הגלובלית נותנת לנו בחיפוש, במנוע חיפוש במילה נגיד image. אנחנו מקבלים אין סוף, אין ספור תמונות, ואפשר להגיד שהיום כל אחד מאיתנו יוצר תמונות וגם מביא תמונות לרחבי אינטרנט וגם המרחב הציבורי, שזה היה חלום של אומן בכל התקופה. ואם קודם אמן היה הבן אדם היחיד שיצר תמונות ודמויות, וזה היה רק תפקידו, המצב השתנה, ואומן היום צריך להבין מי הוא בכלל היום. אז מה תפקידו היום? הייתי אומרת שהיום הוא יותר בתפקיד של חוקר. חוקר המצב שקיים בעולם ומציאות מדומה ומלאכותית. כדאי לציין שהיום יש מקום חשוב מאוד לשימוש ברדימייד. זה מזכיר את מזרקה של דושן, שהיה אבא של רדימייד תעשייתי. היום אנחנו מדברים על רדימייד וירטואלי, וזה קטע גם חשוב מאוד בפרויקט שלנו. בואו נתחיל לדבר על ההגדרות של העולם הזה, העולם הממוקד בסימולקרות. בשורה העליונה אתם רואים סדרת התמונות שלנו, של הפרויקט שנקרא Danger Education,
מתחת יש כל מיני דברים קשורים לעיקרון שכפול. שכפול זה אחד מהשיטות באומנות העכשווית, וזה אחת מההגדרות, אחד מהפרמטרים שאנחנו משתמשות עם שותפה שלי גם בפרויקט שלנו. זה פרינציפ של רפליקיישן, מה שנקרא. עכשיו רציתי לדבר על דרך שבה אנחנו צורכים אומנות היום. זה גם לדעתי קורה בשיטה שונה לגמרי ממה שהיה קודם. השתתפתי במספר תערוכות ענקיות בינלאומיות, כגון ארטג' מיאמי, ארט צ'יקגו ונקסט, לוס אנג'לס ארט שואו, ארט המפטון, וראיתי אולמי תצוגה תעשייתיים ענקיים מלאים אומנות, ממש קילומטרים של יצירות. ומה מרגיש הצופה שם? הוא מסתכל בזה בראייה פריפרית שולית, מפני שאי אפשר להתרכז ביצירה אחת שם. פה אתם רואים אפילו מצג של מרטין קריט, האומן מלונדון, שהוא הזמין שחקנים, הם רצו מהר בתוך עולמות של מוזיאון, וזה היה סמל איך אנחנו צורכים אומנות היום, אנחנו רצים. אני יכולה להשוות את זה עם הרגשה שאנחנו מקבלים כשרצים לאורך גדר. נגיד הבנויה מלוחיות. אנחנו לא רואים לוחייה, אנחנו רואים גדר כמו קיר שלם כאילו, וככה אנחנו רואים אומנות עכשווית היום בתערוכות גדולות. זה ממש להפך למה שהיה בעידן הקודם, נגיד שהצופה היה יכול להתרכז בתמונה ולהיות פנים אל פנים עם היצירה. בשקופית הזאת רציתי להעיר שתי שיטות ליצירת אומנות. אפשר נגיד לפסל, זאת אומרת שאפשר לתת צורה לחומר, ובאותה צורה גם יש תוכן, אז תוכן וצורה זה אותו דבר, אנחנו מפסלים. ואפשר למלא את המכולה או כלי או קליפה בתוכן ולקחת מכולה מוכנה מהחיים. אז זו שיטה אחרת, וזה יותר שיטה של אומנות עכשווית על מה שאני מספרת. וזה גם אחת מההגדרות שאפשר להשתמש. ועכשיו בואו נסתכל בדיוקן עצמי של ג'ף קונס, ומה אנחנו רואים בפרצוף שלו. הפסל הזה נראה כאילו הוא בנוי בעזרת סורק תלת-ממדי. הוא דומה לכל הפסלים מאותו סוג, אבל נראה נטול תוכן. בניגוד לדיוקן עצמי של ג'ף קונס, פסלים אלה הנעצרו בזמן עבר התמלאו בתוכן אנושי ורגשי. אי אפשר להגיד שהן סתם מחילות ריקות. הנה עוד דוגמה, פסל של אותו ג'ף קונס, הדיוקן של מייקל ג'קסון עם קוף. הייתי אומרת שאפשר לשים סימן השוואה בין אדם וקוף פה, כי שניהם נראים כבובות. זה לא דיוקן האמת, אלא יותר סמל. עכשיו עוד פרמטר, עוד הגדרה שאנחנו לוקחות בחשבון בפרויקט שלנו, זה שינוי במפת הצבעים בחיים המודרניים. פה דווקא עשיתי מטבח של מאות הקודמות ומטבח של היום, ואנחנו רואים שהאווירה וצבעים ומפת הצבעים שונים לחלוטין, וגם עולם של ילדים וגם עולם של אופנה משתמשים יותר בצבעים חזקים, בהירים, פתוחים, ספקטרליים מה שנקרא, זה מפת הצבעים הספקטרליים, צבעים פתוחים. בעבר, נגיד, לבן אדם היה רק פורטל אחד, היחיד,
של הצבעים החזקים, הבהירים האלה, זה ויטראז'. וכשהוא בא למקום, לכנסייה, איפה שיש ויטראז'ים, אז הוא הסתכל וקיבל את הרושם של עולם העליון. היום הצבעים האלה הם צבעים יומיומיים. גם יש הגדרה אחרת, זוהי ההגדרה הקשורה למושג הברק. בחברה המודרנית המילה מבריק היא שם נרדף של מושג יופי. אנחנו רואים שגם הפסלים המודרניים, גם בגדים, גם עיצוב פנים, גם עיצוב אופנה ודברים ומגזינים לאופנה, הם מבינים את המושג של ברק כמושג של יופי. מה שמעניין במשטח מבריק שמצד אחד הוא לא נותן לצופה להיכנס פנימה. הוא משקף אותנו ואנחנו לא יכולים כאילו להתרכז בתמונה. מהצד השני הוא מאוד אינטראקטיבי, כי אם התמונה היא מבריקה, אז אנחנו רואים את עצמנו גם כחלק מהתמונה. וזה מאוד מעניין, כי אנחנו ככה משתפים פעולה. פה אתם רואים כמה דוגמאות של התמונות שנעשו על ידי בינה מלאכותית. הייתה מכירה פומבית לא מזמן, ומכרו תמונות, היצירות של בינה מלאכותית. אז מה אפשר להגיד על התמונות האלה? הן מאוד דומות לתמונות של מאות הקודמות. אפשר להסביר את זה ככה. בינה מלאכותית מסוגלת לסווג ולקודד את המושג האמנות בכלל, אמנות כמו שהיא. ובינה מלאכותית מבוססת על ידע הזה ועושה בעצם אותו דבר שנראה תמיד רטרוספקטיבי. ומה שמעניין שהאומן, הביו-נוירונים שלו, אפשר להגיד, השכל שלו והיצירתיות שלו, מסוגל להסתכל קדימה ולעשות דברים פוטרולוגיים וגם להביא רעיונות חדשים לאומנות. וזה לדעתי ההבדל. עכשיו בואו נעבור לפרויקט אמנותי שלנו עצמו, וזה מפת התמונות שיצרנו עם ילנה סרבריקובה במסגרת של הפרויקט שלנו. יצרנו עולם שלם המאוכלס בסימולקרו. וזה העולם החדש, עולם של מציאות מלאכותית, ואנחנו רואים פה אותה מודל, אותה בובה תלת-ממדית שהיא שחקנית שלנו, אפשר להגיד, ביצירתיות שלנו. אז אני רוצה להדגיש שלא רצינו לרדוף אחרי אפקטים רבים שהטכנולוגיה הממוחשבת נותנת לנו עכשיו. הנושא שלנו יותר פילוסופי. אנחנו חוקרות איך אפשר להבין את השינויים שקורים עכשיו עם דמות האדם, ואיך אפשר לבנות דו-שיח עם מציאות חדשה הזאת. ופה דווקא אני יושבת על רקע מאותה תמונה. זאת תמונה מפרויקט של וירטואל ריאליטי, מציאות מדומה, שעשינו בשיתוף פעולה עם גלריה KZ, זה נקרא גלגול אפס. פה אתם רואים תמונה סטטית, אבל בנינו פה את העולם שהוא דומה לעולם של ממשק של תוכנה תלת-ממדית. התוכנה הזאת היא, אפשר להגיד, המולדת של יצירות שלנו, והן נמצאות שם כמו כוכבי לכת בחלל. רצינו להדגיש בקונספציה של העבודה הזאת, שבחלל תלת-ממדי ממוחשב יש אין ספור מערכות הצירים. אפשר לכל נקודה בחלל לקבוע קורדינטה 0,
קורדינטה פיבוט, ואז כל העולם התחיל להסתובב סביבה. וזה מזכיר לי את החיים שלנו גם. הייתי אומרת שזה מטאפורה של המצב העכשווי של פנדמיה, כשהשתנו כל המערכות צירים בעולם. בהמשך אנחנו רואים עוד תמונה מאותו פרויקט. אני רוצה להכיר לכם את מיקי. היא נמצאת פה בתוך ממשק של תוכנת פוזר פרו שאנחנו משתמשות לפרויקט שלנו, היא חלק של התוכנה הזאת, והיא בובת רדי-מייד, מה שנקרא רדי-מייד וירטואלית. אנחנו לקחנו אותה כמו מחולה על מה שסיפרתי קודם, ואנחנו ממלאות אותה בכל מיני תפקידים. תכף אתם תראו איך זה נראה בעתיד. ופה אתם רואים כבר יצירות שלנו, זה מהפרויקט בעקבות הגוף האבוד, ופה יש תפיסה של הפרויקט, אנחנו כותבות שבניסיון להימלט מפני העולם המוחשי, התודעה חסרת המשקל שלנו יצאה לנדוד ברשת האינטרנט הגלובלית. ואילו גופנו, בשר ודם, העייף, נותר בבית. ברכבים החדשים רכשנו בהדרגה גם גוף חדש, נצחי, חלק וקל, עם רגשות נעימים שמצוירים עליו. ואז הגיע הרגע שבו שאלנו את עצמנו, איפה אנחנו, מהיכן באנו, הסתכלנו לאחור ולא ראינו דבר. רצינו להגיד שאנחנו כבר חלק מהמציאות המלאכותית, בין אם אנחנו רוצים את זה או לא, אבל אני חושבת שגם סיפור של קורונה הוא מאיץ מאוד את כל הסיפור הזה, הוא כאילו כמו קטליזטור של כל הפרוצסים, כל התהליכים האלה. אלה תמונות מאותה סדרה. התמונות מספרות על שיטה אחרת של תקשורת בין אנשים וירטואליים. הקומוניקציה הזאת מתבצעת באמצעות סימני תקשורת, והיא מאוד מאוד סמלית. אנחנו דווקא לא רצינו לעשות אפקט של פוטוריאליזם, אלא לדבר בשפה מאוד סמלית עם כל ההגדרות על מה שסיפרתי קודם, עם כל המגמות האלה, והסמל הזה הוא סמל של בן אדם וירטואלי, סמל של סימולקרה, שהוא גם בן אדם, גם לא בן אדם, גם אבטר שלו וגם רפרזנטציה שלו, וגם רפרזנטציה אפשר להגיד של בינה מלאכותית, שהיא גם חלק מהמציאות המלאכותית. אני ממשיכה עם עוד תמונות גם מאותה סדרה. אתם רואים את מיקי בכל מיני תפקידים שונים. הנה סדרה אחרת בשם פיינטבול. שם המשחק הזה הוא מלחמה באמצעות צבעים. אלה תמונות של מלחמה שמעמידה פנים, המלחמה שאנחנו רואים על מסך, עם דם וירטואלי ולא אמיתי, ששם הכל כאילו. אנחנו רואים היום מלחמות בזמן המנוחה, אוכל, סתם כרקע טלוויזיה, ואפשר להגיד שזה גם חלק של מציאות מלאכותית. עכשיו אתם רואים עוד סדרה. הרעיון שלה מתייחס לרומן דיסטופי מאת אולדוס הקסלי, Brave New World. בספר הזה הוא חוקר שליטה אידיאולוגית בתודעה של בן אדם. אנחנו מדברות על עושר קולקטיבי, ושיש סכנה
שבאמצעות הטכנולוגיות החדשות אפשר להפוך את בן אדם לזומבי. אני רוצה גם להסביר למה בחרנו לפרויקט שלנו דמות אסיאתית. בתודעה ותרבות אירופאית, אסיאתיות היא מושג של רוב, המון, רבים, וזה עובד כמטאפורה של כמות גדולה של אנשים דומים זה לזה, שגם קשור לעניין של סימולקרות. עכשיו עוד כמה תמונות מאותה סדרה. רציתי להראות לכם גם מספר תמונות בשם פופ לידרס, מנהיגי פופ. במציאות מלאכותית כמובן קיימים מנהיגים מסוג חדש, ואנשי פוליטיקה, שואו ביזנס וכו'. הם נראים כמו בובות, כמו אבטרים, כמו סימולקרות. הם מאכלסים את הרשת הגלובלית, ואנחנו רואים אותם רק במסך. הייתי אומרת שאף אחד לפעמים לא יכול להגיד האם הם קיימים בכלל או לא. הם חלק בלתי נפרד, אפשר להגיד, של עולם וירטואלי שלנו. הנה התמונה גם מאותה סדרה. התמונות האלה השתתפו בתערוכת נורט-ארט בשנה שעברה, בהדפסות גדולות מאותה סדרה. זה גם נשים, גם אני רוצה לציין שגם מיקי היא יכולה להיות כיוניסקס, בתפקיד של גבר ובתפקיד של נקבה, של אישה בו זמנית. המשמעות של דימויים אלה היא שאינפנטיליזם של תודעה חברתית מוביל לעיוורון. אצלנו בן אדם עיוור מסתכל לעתיד, וזה לדעתי מאוד סמלי. התמונה הזאת היא קצת משחק, סמל של יופי נשים פוסט-מודרניים. הדימוי הזה תראה לנו דומה גם לנפרטיטי, הסמל הכי מפורסם של יופי האישה, גם ליפהפייה אסיאתית, ובו זמנית היא גם סימולקר מיקי. שם התמונות האלה אביב סיני, ואני חושבת שאתם שמתם לב שאנחנו מדברות גם בעזרת חוש הומור, כי חוש הומור הוא אחד הכלים לחקר המציאות. זה פופ מלאך. באותה פוזה, באותו מצב הגוף, אנחנו רואים פה את מנטור. הוא מורה רוחני של החיים, אבל כתוב בשפה סינית פה for sale. אנחנו משחקות עם המושג זהות עצמי, עם identity, שמשתנה היום בקלות ברשתות חברתיות. וזה גם אחד מהסימנים של העולם הממוקד בסימולקרה. העבודה הזאת בשם צעקה יצרנו לפני כמה שנים, אבל הייתי אומרת שהיא מין נבואת לב, מספרת על פנדמיה של היום. אתם רואים שהבובה הסינית צועקת לכל העולם על הפחד שלה. ופה בפינה כתוב בשפה סינית המילה חופש. מעניין שההירוגליף חופש דומה לסורגים בכלא, כאילו להפך.
בתמונה הקטנה פה שמתי צילום מתערוכה במוזיאון סטריט ארט בסן פטרבורג. שם הצגנו באנר ענקי של צעקה שלנו, ומבחוץ היא הייתה באמת כמו בכלא. וכמובן ברור מאליו שדימוי שלנו מזכיר את התמונה המפורסמת של אדוארד מונק, The Scream, שגם הייתה נבואה של אירועים הדרמטיים של המאה ה-20. פה שתי תמונות של הנערה עם עגיל פנינה של ורמר, Girl with a Pearl Earring באנגלית. וזה דו-שיח בין דימוי אנושי רוחני לרפרזנטציה של סימולקרה עכשווית. הפנינה כידוע מסמלת את נפש של בן אדם. אצלנו היא ענקית ודומה לפצצה שמתנדדת מצד לצד. השתמשנו פה גם באלמנטים גרפיים משפה של קומיקסים. התמונה בשם חווה, וזה גם משחק עם תמונה של ליאונרדו דה וינצ'י, ליידי ודנרמין. מצאתי את השם של החיה הזאת, סמור זה נקרא, אז גברת עם סמור. ובתמונה של ליאונרדו רואים אישה של העידן הקודם, עם מצח וצוואר חתוכים בקווים שחורים, שמגבילים כאילו את השכל שלה, התודעה שלה. גם סמור שלה, הסמל של אגו, הוא לבן, צמרירי ורך. לאישה מודרנית יש אגו של רפטור, אדום ולא צמרירי ולא רך, והיא חופשית ומסתכלת לעתיד. לעבודה הזאת עשינו אפקט של מציאות רבודה. בתערוכה היה אפשר להוריד אפליקציה לסמארטפונים ולראות אפקט של Augmented Reality. אני יכולה להראות איך זה היה בתוך התערוכה. אתם רואים פה בווידאו שאם להסתכל לתמונה דרך סמארטפון, במסך שלו נראה איך הרפטור קופץ מידיים של אישה ומתחיל לרוץ אחרי הצופים בתערוכה ולנשוך אותם. בסוף הוא מתפוצץ. עכשיו אני אספר על הניסיון החקר שעשיתי באי פוארטו גלרה שבפיליפינים. הבאתי שתי תמונות, אחת מחווה שלנו ואחת של ליאונרדו דה וינצ'י, והאנשים האלה הם מאוד פשוטים, הם לא מכירים אומנות אירופאית בכלל, ולא יודעת האם הם ראו בכלל את התמונות צעירים, אז הם מאוד פשוטים, הם גרים באי נפרד, בכפר, ושאלתי איזה מהתמונות האלה הם מוצאות חן בעיניהם יותר, וביקשתי להרים את התמונה שמוצאת חן יותר. שאלתי ל-18 אנשים, ומעניין ששליש מהם אמרו שתמונה שלנו מוצאת חן בעיניהם יותר, ושני שלישים בחרו את ליידי ודנרמין. אז זה היה מחקר מעניין מאוד. הוא הראה כיצד אנשים ללא ניסיון וידע באמנות קובעים את העדיפויות בתפיסת התמונה. עכשיו אתם רואים תמונה מהפרויקט הורורס פינק, הכולל גם סרטון וידאו. אם יהיה לנו זמן אני אוכל להראות גם את הסרטון הזה, הוא כמה דקות.
הורר הוא מצב החברה כיום. לאחר שהוא נשתל בתוך הרשת הגלובלית, ההורר הקיבוצי גדל במהירות הבזק על חשבון תוכני אקטואליה שמוזרמים לתוכה. אך תוך כדי כך הוא הולך ומסתבך ברשתו של פינק המחייך באופן מתמיד. אנחנו בפרויקט הזה משתמשות במושגים הורר ופינק בתור תוכן רשתי מוכן מראש, מין רדימייד וירטואלי. ורשת מאבדת אותו בשיטת הגלוטינציה ומדביקה זה אל זה ללא תפרים ומסנתזת תופעה חדשה הנקראת הורר ספינק. עכשיו, אחרי שראינו כמה תמונות מהפרויקט שלנו, רציתי לעבור לעניינים קשורים אבל אחרים, המושג רשת. המושג הזה מתאר את התמונה הנוכחית של העולם. אני רוצה להזכיר כאן על המושג ריזומה, שהוצג על ידי שני פילוסופים צרפתיים מפורסמים, דלוז וגואטרי. הם כידוע כתבו ספר באותו שם, ריזומה. ריזומה זה סוג של צמח, שאינו גודל אנכית כמו עץ, אלא מתפשט אופקית לכל הכיוונים, כמו למשל ג'ינג'ר. אתם רואים את הג'ינג'ר בתמונה. הרשת הגלובלית מאוד דומה למודל הזה, ומושג של הרשת מאוד אקטואלי היום, כי הוא מתאר את התרבות העכשווית. פה למעשה הבאתי תמונה מהעבודות הקודמות שלי, והיא מסבירה איך התודעה שלי השתנתה במהלך הזמן. בסוף של שנות ה-80 היו לי קונוטציות שליליות עם מושג רשת. בן אדם ברשת הוא הקורבן בשלשלאות ולא חופשי, הוא מרגיש לחץ ופחד. והיום אני מבינה את המושג של הרשת אחר לגמרי. אתם רואים תמונה של הרשת שיצרנו במסגרת של הפרויקט שלנו, רשת של הידיים, שגם מושג של הקשרים, סוג הקשרים החדשים בין בני אדם, ואתם רואים שתנועת הידיים של הידיים האלה זה אותה תנועת ידיים של בריאת העולם. אנחנו ראינו את התמונה הקודמת שהשם ברא בן אדם בג'סט, בתנועת הידיים של מגע במסך, של טאץ' סקרין מה שנקרא. ובאמצעות טאץ' סקרין, מגע במסך, כל אחד מאיתנו, אפשר להגיד, בורא את העולם מחדש כל רגע. בשביל זה אנחנו משתמשים בכל הסמארטפונים שלנו, בכל הגאדג'טים וכו'. באותה רשת השתמשנו ברעיון של אנדרטה בשם Touch the Future, תיגע בעתיד. כאן בתמונה אתם רואים את ההדמיה של אנדרטה. הרשת בנויה מהמון ידיים ומסמלת סוג חדש של תקשורת בין אנשים. חלק מהרעיון של אנדרטה, אפליקציה עם אפקט מציאות רבודה, רצינו שכל אחד יוכל להוריד את האפליקציה מהאינטרנט לסמארטפון שלו, ולשלוח בחלל מדומה את החלומות שלו. בואו נדבר על הרשתות באופן כללי, כי רשתות הן חלק בלתי נפרד מהחיים העכשוויים. התמונות האלה מדגימות את הגישה המודרנית באדריכלות, הגישה שגם מבוססת על מושג וצורת רשת. אתם רואים תיאטרון אופרה של זכה חדיד, התיאטרון שהיא בנתה בגואנג'ואו.
קירות הבניין הזה מעוגלות, יש להם צורה חופשית, וזה הודות לרשת, המבנה של הצורה. בניגוד לזה, אדריכלות קלאסית השתמשה במבנה בנוי מקורות, שמים קורה אנכית ועלה אופקית, וזה נותן לבניין צורה של קופסה. עכשיו בעזרת הטכנולוגיות חדשות וגם במודלינג תלת-ממדי חדש אפשר לבנות משטחים חופשיים בשם ספליין מודלס בשפת המודלינג תלת-ממדי, וכאן אתם רואים את הבניין שאני מאוד אוהבת של אדריכל פרסטון סקוט כהן, המוזיאון אומנות בתל אביב, שגם בנוי כרשת טריאנגולרית, רשת משולשים. ורשת טריאנגולרית היא מבנה של כל רשת בכלל, מפני שמשולש הוא יחידה של כל משטח, כל הסרפס בכלל. וגם מיקי שלנו כבובה תלת-ממדית, כמודל תלת-ממדית, בנויה מרשת. הייתי אומרת שלהמון דברים בעולם יש עיקרון אחד, עיצוב אחד, מבנה אחד, זה רשת. גם אדריכלות, גם רשתות של חנויות, גם רשת גלובלית, האינטרנט, וגם מבנה של מיקי שלנו, זה אותו דבר בעצם, זה רשת. עכשיו כמה מילים על בינה מלאכותית, שגם היא רשת של נוירונים מלאכותיים, Artificial Neural Network. אספתי פה כמה תמונות שמציגות את התוכניות של העיקרון, עבודת נוירונים ברשת של בינה מלאכותית. בעיקרון של בינה מלאכותית יש נוירונים האחראים על אינפוט, הכניסה, יש חלק של מעבד, ויש output, היציאה. אגב, שמתי לב שעץ ספירות דומה לסכמות של בינה מלאכותית. זה כמובן נושא למחקר אחר, אבל נראה מעניין. ידוע שבינה מלאכותית בנויה בצלמו של בן אדם. כאן ניתן לראות סכמה המתארת שיטת הפעולה שלנו בפרויקט. יש לנו 3 משתתפים, 3 שותפים שווים, אני וילנה, יצורות חיות, ביונוירונים חיים, והשלישי הוא מלאכותי. אני מתכוונת שזה בעצם כל האמצעים הטכנולוגיים, רשת גלובלית ותוכנות מחשב. רשת אינטרנט נותנת לנו תוכן ready-made, צבעים, הגדרות, מגמות, קצב, רעיונות, סינכרוניזציה עם ידע עכשווית, חזרות ועוד. זה חלק בלתי נפרד של תהליך עבודה שלנו, וזאת הסיבה למה אנחנו קוראות לשיטה שלנו רשת אומנות עצבים ההיברידית. ההיברידיות נותנת לנו אפשרות להרחיב את היכולת של האומן. עכשיו אני רוצה לעבור לפרויקט שפיתחנו בזמן האחרון, והוא אינטראקטיבי ומדבר על תקשורת בין אדם וסימולקרה. רשת עצבים ההיברידית חוקרת אפשרויות של שיתוף פעולה יצירתי בין יצורים חיים ובינה מלאכותית. המושג העולם הממוקד בסימולקרה, הנושא של המפגש שלנו, יוצר סוג חדש של תקשורת בין סימולקרה לבן אדם. אנחנו יוצרות חוויית הבנה הדדית עם אובייקט זר ושונה מאיתנו. אני חושבת שמאוד חשוב
היום להבין שאפשר לבנות דו-שיח בינינו ובין מציאות מלאכותית, בין סימולקרות, כי זה העתיד שלנו. התודעה של בן אדם אינרטית, היא לא עומדת בקצב ההתפתחות של עולם הטכנולוגיה. אומנות עובדת בתחום תודעה, תת-הכרה ורגשות, ומסוגלת למלא את הפער הזה בין תודעה והישגים במדע. אתם רואים אולם תצוגה של הפרויקט בשם Gravity, או כוח משיכה. אנחנו מדברות פה על אחת מההגדרות של עולם פיזי שלנו, על Gravity, שלא קיים במציאות המדומה. השאלה היא איך הבינה מלאכותית יכולה לפרש את המושג הזה. בסרטון הסבר, הצופה נכנס לעולם התצוגה ורואה כמה מסכים גדולים עם סימולקרה במצב ניטרלי. באמצע האולם על הרצפה יש מאזניים. הצופה נעמד על המאזניים ומיקי אומרת שהיא מרגישה את המשקל שלו. היא אומרת, I'm feeling your weight. I'm feeling your weight. I'm feeling your weight. I'm feeling your weight. אבל מפני שבעולם מדומה אין עניין של משקל, היא מבינה אותו בדרכה שלה. הסימולקרה נדחפת כלפי מטה, והעיוות הזה לדעתיה הוא ביטוי לכוח המשיכה. היא מסווגת ומקודדת את מושג Gravity עם שגיאה, מפני שאי אפשר לתרגם דברים שונים כל כך בלי אובדן. אגב, שמעתם בפסקול צעדים, הם גם מטאפורה של Gravity. עכשיו פה עבודה אחרת שבשם מגע, וגם יש פה דו-שיח בינינו, בין סימולקרה. אנחנו נוגעים במסך של טאבלט או סמארטפון, ובאמצעות אפליקציה דיגיטלית מנסים להעביר לסימולקרה הרגשה של מגע פיזית. אני חושבת שבתקופת הפנדמיה העניין של מגע פיזי אקטואלי יותר מקודם. ומה קורה לסימולקרה? היא רואה קווים בכף יד של בן אדם, וידוע שציור על כף יד שלנו הוא כמו תעודת זהות. הוא קובע את היסטוריה והעתיד של בן אדם, והוא ייחודי ומהווה ביטוי לאינדיבידואליות של אדם. בינה מלאכותית מקודדת את הציור כף יד של בן אדם ומגיעה למסקנה שהציור הזה הוא רשת אינדיבידואלית, והיא מורה לנו את הציור כף יד שלה, כי לסימולקרה זאת רשת טריאנגולרית, הרשת של המבנה שלה, כי היא מודל תלת-ממדי ובנויה בצורת הרשת טריאנגולרית. אבל בניגוד לבן אדם, רשת שלה לא אינדיבידואלית, היא אוניברסלית לגמרי, מפני שהיא ייצור דיגיטלי. ובעבודה הזאת רצינו לשחק עם המושגים האלה, אינדיבידואליות ואוניברסליות, ואיך אפשר לבנות דו-שיח ביניהם. אני חושבת שזה מרחיב את התודעה שלנו. ולסיום אני אספר על עוד עבודה בשם Eye Contact, קשר עין. הסימולקרה שהיא רפרזנטציה של בינה מלאכותית רואה את העולם דרך מצלמה דיגיטלית. בן אדם כמובן רואה את העולם באמצעות עיניים כידוע.
עיניים שלנו הן לא רק מצלמה, הן הרבה יותר כמובן, אבל בינה מלאכותית מבינה את העיניים שלנו כמצלמה ביולוגית. בפרויקט האינטראקטיבי שלנו היא מבקשת את הצופה ליצור קשר עיניים איתה, והיא מזיזה את העיניים ימינה ושמאלה, וצופה מתחיל לעקוב אחריה. אבל פתאום בן אדם מתחיל למצמץ. מצלמה דיגיטלית רואה את הצופה ומסבירה את המצמוץ הזה כתקלה של ביומצלמה שלו. היא אומרת, מצמצת, יש תקלה במצלמה שלך. Your camera is failed. שוב, אתם רואים שבתרגום משפה של בן אדם לשפה של בינה מלאכותית, שפה דיגיטלית, יש איזושהי שגיאה. אבל בעזרת ההבנה הזאת, אנחנו מבינים את עצמנו באופן יותר עמוק ובלתי צפוי. ורצינו להציג את הפרויקטים שלנו בעולמות בארץ, ולעשות את המצבים האלה במציאות באופן אינטראקטיבי, ולאפשר לצופה את החוויה של הצפיית הפרויקט הפעיל. ופה לסיום אתם יכולים לראות כמה תמונות מהתערוכות שהשתתפנו בחו"ל, כמה יצירות שלנו וקטלוגים. ועכשיו אני רוצה לשאול, האם יש לנו עוד קצת זמן להראות את הוידאו הקצר? כן, יופי. אז בואו נראה וידאו, הסרט של מציאות מדומה מהגלריה KZ, שאתם רואים פה. אתם שומעים את הצליל של הוידאו? יופי. אנחנו כאילו בטיול בתוך תוכנה תלת-ממדית עם כוכבי לכת של הפסלים הווירטואליים שלנו. והצופה יכול ללחוץ על הנקודה הזאת ולסובב כל פעם את האולם הזה באופן אינטראקטיבי ולטייל בו. ובעזרת משקפי תלת מימד אפשר להיכנס פיזית לעולם הזה. עכשיו אנחנו רואים את זה במסך ואפשר כאילו להיות בתוך העולם הזה, להרגיש שהוא מסביב ממש. בואו נעבור לעוד סרטון, הווידאו מהפרויקט פופוטופיה ופופ לידרס על מה שסיפרתי קודם.
ready, so we ready for the backing up. What you see, I come with warfare, that is chemical. We would laugh and joke, but don't take it simple. But certain things we take personal. Why? Ready, so we ready for the backing up. What you see, I come with warfare, that is chemical. We would laugh and joke, but don't take it simple. But certain things we take personal. זירו זאת מילה משם העבודות שלנו, reincarnation zero. המושג הזה מספר שלסימולקרות אין שום רקע חברתי, היסטורי, תרבותי, והן בעצם נמצאות בגלגול אפס, זירו. ולסיום עוד סרטון קצר מפרויקט Horror is Pink, סיפרתי עליו. הוא מדבר על פחד חברתי ואנושי מול מציאות בלתי ידועה, עתידית, וגם על אינפנטיליזם של תודעה. אז זהו, תודה רבה. רק רציתי להגיד לסיום שאנחנו עם עוד כמה אנשים ושותפה שלי מתחילות
פגישות באינטרנט, פאבליק טוקס, קשורות לכל העניינים על מה שסיפרתי ולפרויקט שלנו, Hybrid Neural Network Art. אז זה הפרויקט וזה העתיד שאנחנו רוצות לפתח. תודה רבה לכולם, תודה. תודה גלינה, יש אולי לאנשים שאלות? כן, שאלה, מה הכוונה לעורר ספינק? מה שניסיתי להסביר זה רפרזנטציה של הפחד שלנו מול מה שאנחנו לא יודעים ולא מכירים ולא יכולים להסביר, ויש מין אינפנטיליזם חברתי שהתינוק הזה זה רפרזנטציה של אינפנטיליזם שלנו, שאין לנו כוח כאילו לקבל את זה כמו שהוא, וזה גורם לפחד. אבל למה דווקא פינק? למה כאילו צבע ורוד? כי צבע ורוד הוא צבע סמלי, הוא מסמל את הדברים שאנשים אוהבים, אולי קיצ'ים, אבל שנותנים תחושה סנטימנטלית של עולם נעים מסביב. אני מתכוונת כל מיני סיפורים על חתולים, מתכוני עוגות, נשיקות, פרחים, לבבות ועוד. ניסיתם ליצור איזה אוקסימורון, כאילו... כן, בדיוק. ובן אדם רוצה לברוח ולהסתתר מהפחד הבלתי מובן שלו. וכל המגמות האלה, פחד וורוד, קיימות ברשת ביחד כדבר שלם. כאילו יש ביניהם חתונה אלכימית, הייתי אומרת. אני רוצה לשאול שתי שאלות אם אפשר. כן, בטח. שאלה אחת לגבי המוזיקה של הסרטים, האם אתם יוצרות אותה או ש... כן, יש לנו, כן, מלחין ניקולאי סרבריקוב, הוא בעצם בן של ילנה, והוא מוזיקאי מקצועי, והוא עושה לנו את המוזיקה. תמיד אנחנו מדברים ביחד, איך אנחנו רואים את הפסקול של הוידאו, וזה לפעמים לא ממש מוזיקה, אלא צלילים, אמביינט, בסגנון אמביינט, והוא עושה לנו כל הצלילים האלה, תודה לו. והשאלה השנייה לגבי איזושהי מורכבות שאני חושב שאני מזהה בשפה החזותית שאתם פיתחתם, שמצד אחד היא מאוד עכשווית, ומצד שני יש המון התייחסות לשפה שהיא מזוהה יותר עם הפופ של שנות ה-60. כן. נגיד שפה כמו של ג'ורג' דאונינג, וכמו של ליכטנשטיין, יש שם ציטוטים מליכטנשטיין, אבל יותר אפילו כמו צוללת צהובה או דברים כאלה. זאת אומרת, אולי את יכולה לומר משהו על ה... כן, אני יכולה בטח. אז קודם כל זה לא פופ-ארט עצמו, אלא אנחנו משחקות בפופ-ארט, אנחנו חוקרות את הפופ-ארט, כי פופ-ארט היא שפת אומנות המביעה יותר מכל את התודעה ותת ההכרה הקולקטיבית. חוץ מזה, היום בניגוד לפופ-ארט של שנות ה-60, אפשר לדבר על פופ-ארט וירטואלית, התופעה חדשה לגמרי. אפשר להוסיף שאנחנו לא רודפות אחרי כל האפקטים ואפשרויות של טכנולוגיות חדשות, כי אי אפשר להשיג אותן בכלל. המטרה שלנו לדבר על פילוסופיה של תקשורת בין אדם למציאות מדומה. תודה. אני רציתי להגיד שזה היה מאוד מעניין לראות עכשיו בעבודות שלכם איך בעצם המציאות של האמנות הוא השתנה, כי בדרך כלל אמן לא היה מתעניין יותר לאיזשהו פילוסופיות, אולי לנושאים של הדת, אבל פה אנחנו רואים בדיוק איך לא מיצירה באה איזושהי פילוסופיה, הפוך, איך פילוסופיה גורמת לאנשים לחקר שיוצר את האמנות. אני חושבת שזה בדיוק המציאות הפוסט-מודרני ומשנה את הגבולות של האמנות ותגובות שלו
לעולם החדש שלנו. ועוד מה שרציתי, הייתה לי מקשיבה עכשיו אחרי איזשהו מושג שהיה לך פה באחת מהשקופיות שהגשת אחד מהפרויקטים, היה לך מושג, שם של הפרויקט אני חושבת שהדגש אותו, זה משפט תקשורת בין סימולקרה לאנשים, משהו כזה, היה לך, יכול להיות ששקופית לפני זה, ואני תפסתי את המשפט הזה מהצד של באמת המציאות הרבודה חדשה שיוצרת בתוך המשפט עצמו. כי אם אנחנו מדברים על סימולקרה כמושג, כן, כמושג, את הדגשת את זה מההתחלה שזה מושג, והתחלת להסביר אותו, כן? אבל זה מושג, אז שוב אנחנו מדברים על האנוש שמתחיל לתקשר עם משהו שלא אנושי, עם המושג, עם מילה. כן, שוב אנחנו חוזרים לאותו פילוסופיה המודרנית, פוסט-מודרנית, שיוצרת לנו כבר במקור של המשפט, כבר במקור של השפה, מציאות מדומה. וזה לדעתי מאוד מעניין ומאוד עמוק, ששוב אנחנו פורצים פה איזשהו גבולות, אפילו שעוד לא מובן לנו עד כמה ואיך, כן, גבולות של התקשורת שלנו ותקשורת בצד של האמנות, כמו שאנחנו עכשיו מציגים פה יצירות שלך כאמנות. תודה רבה, היה מאוד מעניין. כן, תודה. רק אני רוצה להוסיף שאני חושבת שההיברידיות ושיתוף פעולה בין בן אדם אנושי וגם מציאות עבודה, סימולקרות, עולם של סימולקרות, זה העתיד שלנו. חשוב לנו להבין היום כשאנחנו עומדים על הסף של העתיד הזה. לי יש איזו שאלה, ובעצם אני מזמינה את אנה. אנה, את השתמשת בדמויות האלו לרפרט שלך באוריינטליזם, נכון? כן, כן, נכון, וזה אני עשיתי זה בכוונה, כי... אז זהו, אז אני רוצה לעודד אותך לשאול, כי אני בדיוק חשבתי על זה, אז אולי אני אתחיל ואת תמשיכי, בסדר? גלינה, את הזכרת בהתחלה מתישהו שאתם בחרתם בתדמית מזרחית בגלל ההמוניות או תחושת ההמוניות, כן? כן, כן. בעצם שאלה שלי, האם אין כאן איזושהי גישה מערבית אוריינטליסטית כלפי הבחירה הזאת? ואולי אני עכשיו אמשיך, אז אנה, את יכולה אולי להמשיך בכיוון הזו, כי זה כן היה... את רוצה שאני אענה או ש... לא יודעת, איך אתן רוצות, אולי אני כבר אמרתי, אבל השאלה אם אנה רוצה להוסיף משהו לזה. אנה, את מוכנה? כן. אני מקשיבה לך, גליה. אוקיי. כן, התדמית בחרנו בגלל שהיה חשוב לנו, מה שבעצם אמרתי, להדגיש עניין של רבים. רבים זה מושג של תרבות עכשווית, ובתרבות הזאת ברשת אנחנו מרגישים כמו חלק מההמון, מהרבה אנשים אחרים, ובתודעה האירופאית המושג של אסיאתיות זה מושג של רבים. זה לא בגלל שדווקא אנחנו משחקים עם תרבות אסיאתית, אנחנו מדברים על תרבות אירופאית שקולטת את האסיאתיות כמו רבים. זה בעצם רפרזנטציה, זה מושג, זה משחק של פירושות. כן, אבל זה בדיוק השאלה, האם זה לא גם, כפי שאת אומרת, זה דמיון מערבי, איך מדמיינים מזרח בהמוניות, חוסר אינדיבידואליות, כן? אבל זה בדיוק גישה אוריינטליסטית. אז כן, אז כאן השאלה שלי, גלגול מודרני של האוריינטליזם מהמאה ה-19, זה מה שאת אומרת. זה עניין של מבחר אחר, אני חושבת. כי למעשה מה שכאן פרדוקס, שאם רוצים, כן, כל העולם הווירטואלי,
נוצר כעיקר בגלל כל התעשייה שנעשתה במזרח קודם כל, ומשם כל המחשבים וכל הציוד שאנחנו משתמשים, כעיקר בא ממזרח, אז יש כאן איזשהו פרדוקס, כן? כן, נכון מאוד, כן. זה מעניין מה שאת אומרת. אפשר להגיד כמה מילים? מה? כן, בטח. כן, אז קודם כל תודה לך גלינה, ואני רוצה להוסיף שאנה לא רק הציגה רפרט בסמינריון שלך, היא כותבת דוקטורט על יצירה של גלינה ואלנה, כן, זה עוד לא נאמר, וזה כן, אני חושב שכדאי להגיד. ואני מכיר את היצירה של גלינה כבר שנים רבות, וגם גלינה אני שמח להכיר כבר שנים רבות, אבל היום אני בכל מקרה הייתי מאוד שמח לראות איזשהו קו שהוא מחבר בין כמה סדרות ובין כמה יצירות. זה רק פן אחד של יצירה של גלינה שהיא הרבה יותר מגוונת וססגונית, גם יש לנו רקע משותף, ואני כאן רוצה להתייחס למה שאתה נועם אמרת לגבי איזשהם רמזים או הסתגלות של אומנות מודרנית ביצירות של גלינה ואלנה. אנחנו למדנו באקדמיות שונות, אבל פחות או יותר באותם השנים, והיו לי חברים רבים באקדמיה על שם מוכין שגלינה למדה שם, ואני ביקרתי שם שנים רבות, ומה שמעניין זאת אקדמיה שהיא בעצם המטרה שלה הייתה להכשיר אומנים לעיצוב תעשייתי, אבל הבסיס היה בסיס אקדמי מסורתי, עם אלמנטים, עם קורסים שהתבססו בעצם על האוונגרד הרוסי, על קומפוזיציה מופשטת שמקורה בתרבות אחרת, באוונגרד הרוסי, משהו זה היה דומה גם לתוכניות הלימוד של באוכאוס, של איטן, הם לא אמרו את המילים האלה, והם לא אמרו אוונגרד, אבל זה מה שעשו. נכון. אז זה היה שם בפנים, ואנחנו רואים כאן את האסכולה הזאת, ואילו אומנות הפופ-ארט היה ברקע, צוללת צהובה היה אפשר לראות ממש בקושי, שמענו ביטלס בהתלהבות, אבל היו מעין גרסאות כאלה של צוללת צהובה בסרטים מצוירים סובייטיים. היו רמזים, היו ציטוטים, הייתה שפה דומה כזאת פסיכודלית בכמה וכמה סרטים מצוירים מאוד מאוד פופולריים. ברמנסקי מוזיקנטי ברוסית, זה הסיפור של חבורה מברמן שהם מסתובבים שם, אבל בעצם השפה האומנותית הייתה שפה פסיכודלית כמו בצוללת הצהובה, וזה היה מחוץ לכותלי האקדמיה, אבל זה היה פשוט בלבבות שלנו, ועכשיו זה נשפך וזה איזשהו התאחד, גם הבסיס האקדמי הזה והאוונגרד ואומנות פסיכודלית ופופ-ארט, הכל ביחד. אז בשבילי זה גם חוויות אישיות, וזה באמת מאוד מאוד מעניין, ואני מודה על תענוג שהיה לי היום. תודה. כן, אפשר להגיד גם משפט אחד, שבאמת אני כותבת עבודת דוקטורט שמתמקד באמנות של גלינה ואלנה, ואני רציתי להגיד שהנושא הזה זה פשוט מתנה אמיתית בשביל החוקר, כי הנושא מאוד מסובך, אתם ראיתם את זה בעצמכם, ולא הכל יוצא לי טוב ומפעם ראשונה, אבל אני מקבלת אושר וסיפוק כל כך גדול כשאני חוקרת את האמנות של גלינה, זה כל כך מעניין, אקטואלית, עכשווית,
אין מילים. ואני מאוד מרוצה שעכשיו כל כך הרבה אנשים הקשיבו לגליה והתבוננו בכל הדברים שהן עושות. זה כיף. תודה רבה, תודה. תודה. יופי. אז אם יש עוד שאלות, או אנחנו נגיד תודה. נועם, מה אתה אומר? תודה לכם. תודה מרים. תודה רבה. תודה רבה לך, גלינה. היה באמת מעניין. אז אני אקלע עכשיו, אני אפסיק להקליט, אנחנו נשלח לך הקלטה. תשלחו את בסדר? ההקלטה.